רונן! כיתה ג' יודעת לקרוא, כיתה ג'. תקשיב. יונתן, איפה יש פה שקית, יונתן? לא חייבים ליצור שקט. יונתן, בוא תרד, אני לא יודע איפה זה. זה וידאו. אני מצלם, איך היא תמיד? אני מצלם על זה. לא מצלם. תניח לי. כן, אמא שלי אמרה שיצאנו פה ליד מושיבה שלא תסתכל. אז אותי ממש. מה זה היא שובה והמטפלת אותי על השולחן? על המדיח. וואי, מה היית עושה לי? סרט עשית לי. בסוף העוטף אחרייך, ואני עוטף אחרייך. וואי, חופי, כבר. זה בעליי. בדיוק, למה אי אפשר להעביר את זה לאמריקה? לא, בדיוק. וואו, חבל על הזמן. נראה, אני אגיד לך. וואי, בדיוק. איזה יפות. בוא נעשה צבע של הבגדים. יופי, המתאימות לבגדים בול. איזה מרביצה, היי, גברת, היי, מרביצה לחולים בעבודה? זה פצעים, יש פה בגריה, בגירודים. הכל ממי, רק אמיתי משם. את יודעת שאני מצאתי לך את הפתרון בספר. כתוב את כל האלרגים, בטח. תגידי, אז מה חדש? את לא תאמיני, אני אביא את זה לפה? תעשי נביא את הספר, נביא את זה. כן. אנחנו בבוקר יוצאים, אתה בא איתנו? סוג של חיטה זה. חיטה על תוך לחיטה. פיתות, לחם. כתוב בספר, לחם. את אלרגית ללחם, אלרגית לחיטה. תנסי לא לאכול חיטה שבוע. אל תתקרבי לי לחם שבוע, תראי. ביפה. את אוכלת לחם או שאת לא נוגעת בי? אז זה, תנסי לא לאכול לחם שבוע, תראי. אני גם אמרתי יש לי בעיה עם גם לי עם חיטה, אני מתנסח ליפנים כשאני אוכל לחם. אף פעם זה לא היה לי כזה. מתי חוזרים? מאיה עובדת צהריים, איך אני אעשה את זה? מאיה לא מסכימה שננהג, מאיה אני לא רוצה לריב איתה. יאללה, יש לי כן, אז אני איתי. אם אני לבעל בכן. בטח. אם כן אני אגיד למאיה, אני יכול לנסוע, לא תיתה לי בחיים. אמא שלה במצב זה, והיא רוצה שאני... על מה אתה מדבר? לא עושים דבר, קודם כל לא עושים את זה מגיל 18. אבל אני ראיתי אנשים שצורים, והם רואים את זה. זה עשה עדשות. אבל בוקלי עשה לייזר, וגם לדודה שלי עשה עדשות. ואיך הלייזר יצא?